אנשים אומרים לי, אביב, התמסחרת. אני אומר, למה? כי אני עושה לב לאיתי, ולי. מה, כי אמרתי איזו שידה וואו? כי סוף סוף גם לי יש פינה עם שזלון קורדורי בצבע אבן? הרי מה אוהבים בי? אני תמיד שם הכל על השלוחן. במקרה הזה, שלוחן מצורן ממוחזר. אז בואו נפרגן. זה טוב לנשמה, זה טוב לקרמה, זה טוב ל... יש לנו בית אחד, אז בואו נדאג לו. דן דיזיין סנטר, מרכז העיצוב של ישראל. לחי 2, בני ברק. כן, בני ברק, מה קרה?